אמי נטר הייתה מתמטיקאית גרמניה, יהודיה, שחיה בסוף המאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20, ובעבודותיה למעשה שינתה את פני המתמטיקה ועיצבה זרמים מרכזיים במתמטיקה של המאה ה-20, ולמעשה דברים שמתפתחים עד עצם היום הזה. כאישה וכיהודייה בגרמניה, שמנסה לבנות קריירה מצליחה בתחום המדעים המדויקים במערכת הגרמנית, היא הייתה צריכה להתמודד עם קשיים רבים, שבימינו נראים מובנים מאליהם, אבל שבזמן ההוא היה בגדר חלום, ובגדר ממש מה שאנחנו נוהגים לקרוא, לקרוא היום תקרת זכוכית. רק בשביל לתת לכם מושג, היא נולדה בעיר ארלנגן, שזאת עיר אוניברסיטאית גרמנית יחסית קטנה. אביה היה מתמטיקאי מאוד מפורסם, מקס נטר. אחיה הפך להיות מתמטיקאי גם מפורסם, שמת במקום שאנחנו לא יודעים שום דבר עליו, אבל קשור לגולג הסובייטי באמצע מלחמת העולם השנייה. והם היו משפחה יהודייה, טיפוסית, מתבוללת, בורגנית, בגרמניה. ובתחילת דרכה היא עשתה מה שנשים חכמות בתקופתה עשו, למשל, ידעה ידע את עצמה להיות מורה לצרפתית. אבל מהר מאוד המשיכה למתמטיקה הביאה אותה ללימודים האלה, לימודי מתמטיקה בעיר ארלנגן. ומהר מאוד, היא הייתה התלמידה היחידה בין כל התלמידים הגברים, אבל מה, מהר מאוד היא, התחיל, היא התחילה להתבלט, הדוקטורט שלה היה מאוד מיוחד, אם כי עדיין בזרמים המרכזיים של מה שהיה מקובל בתקופתה. באיזשהו שלב היא קיבלה הזמנה לבוא לעיר גטינגן בגרמניה, שזה היה המרכז הכי חשוב בעולם בכל מה שנוגע למדעים המדויקים. היו שם שתי דמויות חשובות, ‫דייוויד הילבר ופליקס קליין, והם אספו סביבם... את מיטב המוחות שעסקו או שרצו, ששאפו לבנות קריירה במדעים מדויקים. שוב, היא הייתה אישה בודדה שם, אולי היו אחרות ספורות, אבל היא הייתה הבולטת ביותר. וכאשר הגיע הזמן לדאוג לה למשרה, מה שבגרמניה באותה תקופה, ובעצם עד ימינו עושים על ידי מין דוקטורט שני, שהגרמנים קוראים אביליטציון, כשהגיעה השעה לכך לקבל את ההביליטציון שנותנת את האפשרות ללמד באוניברסיטה, המשרד הפדרלי ששלט בענייני אוניברסיטאות, שם אמרו הפקידים שלא ייתכן שאישה תהפוך לפרופסורית למתמטיקה, ואפילו נימקו את זה בכך שמעטים הם המקרים, אם בכלל, של נשים שיכולות להתבלט באיזה תחום שבמרכזו החשיבה. המופשטת. הודות למאמצים של הילברט וקליין ואחרים, בסופו של דבר היא קיבלה את המשרה, אם כי לא בקלות, וזה סיפור ארוך ומעניין וכואב, ושוב ב-1933, לאחר עליית השלט... לשלטון של הנאצים, יחד עם עמיתים אה, אחרים, יהודים גם בעיר גטינגן, היא פוטרה אה, כאשר עבר החוק שלא אפשר ליהודים להחזיק במשרות ציבוריות, וביניהם להיות פרופסורים באוניברסיטה. היא אחר כך עברה לארצות הברית, למרבה הצער, היא מתה בגיל צעיר ‫ממש שנה וחצי אחרי שהיא הגיעה לארצות הברית. אבל בזמן הזה, בזמן שהיא הייתה מתמטיקאית פעילה, שהתמודדה עם כל הקשיים האלה ‫של להיותה יהודית ולהיות אישה במיליה כזה, היא תרמה תרומות משמעותיות ביותר בשני תחומים חשובים. אחד מהם, הראשון, היה בתורת היחסות הכללית, כאשר איינשטיין הגיע לביקור בגטינגן ב-1915, ואחר כך היה בקשר עם האנשים שם, והייתה בעיה מאוד קשה במסגרת התיאוריה של לנסח מחדש את החוקים של עיקרון שימור האנרגיה. והיא עשתה את זה בדרך שהדהימה את איינשטיין. בגלל, לא רק בגלל שהיא הצליחה לפתור את זה, אלא בגלל הדרך שבה היא הצליחה לפתור את זה. בתחום השני והחשוב ביותר של פעילותה המצטיינת, היה במה שאנחנו קוראים אלגברה אבסטרקטית, שבעצם מתחילה את גיבושה ואת האופן שהיא השפיעה על כל המתמטיקה של המאה העשרים, בעבודותיה של אמינטר. באופן אולי קצת מצחיק או מוזר, אני, בתור סטודנט צעיר, לפני הרבה מאוד שנים, סטודנט למתמטיקה בוונצואל, איפה שאני למדתי, כמו כל סטודנט למתמטיקה, נחשפתי להרבה מאוד תחומים, וזה היה מין תגלית בלתי רגילה, כל המתמטיקה הזאת. אבל המתמטיקה שהכי אהבתי, זו הייתה המתמטיקה שהייתה קשורה... לעבודותיה של אמי נתן. לא היה לי מושג מי היה מאחורי זה, לא היה לי מושג שיש כאן איזו אישה שהייתה צריכה לפרוץ את הדרך במאמצים כל כך חשובים, ולא היה לי מושג עד כמה היא שינתה את פני המתמטיקה איפה שהיא הצליחה לעשות את זה. אבל זאת המתמטיקה שאני אהבתי, תורת החוגים. הרעיון של מה שנקרא חוג נטרי, כלומר חוג שמקיים איזה שהם עקרונות, שהם מנטר, שמה את האצבע עליהם כמפתח לפתור כל מיני בעיות מתמטיות. מאוחר יותר, כשהפכתי להיסטוריון של המתמטיקה, ועשיתי את הדוקטורט שלי כאן באוניברסיטת תל אביב, עסקתי שוב בנושאים האלה, לא בגלל הסיפור של אמי נתר, אלא בגלל הנושא עצמו, שרציתי להבין איך קרה שהשינויים האלה חלו במתמטיקה של המאה ה-20. אבל לאט לאט גם התחלתי אה, להתקרב ולהכיר את הסיפור המדהים של האישה הזו, של האישה שהייתה צריכה להילחם באופן הזה, ולא פחדה משום דבר. והיה לה כישרון אדיר וגם יכולות לקשור קשרים עם העמיתים שלה וככה היא עשתה מה שהיא עשתה. אני חושב שהיא משמשת דוגמה. אני יודע על הרבה מתמטיקאיות צעירות כאן בתל אביב, כאן בישראל ובכלל בעולם שהיא מן משמשת להם עדיין כדוגמה בולטת ורואים בה, רול מודל, דגם שאפשר ושחשוב לחכות. ואני מקווה שדמויות כמוה, וכמו כל המתמטיקאיות הציירות שהולכות בעקבותיה, מוכשרות מאוד, יש לנו כאן בתל אביב ובמקומות אחרים בארץ, שגם הן יצליחו להשפיע על הדור הבא של המתמטיקאיות, שגם הן לא תתביישנו בשום דבר, וידעו את היכולות שלהן, וכמו הם מנתר, ימשיכו לפרוץ דרכים במתמטיקה, במדעים ובחיים האוניברסיטאיים בכלל.